כאן מדריך הטיולים שלכם עם הנוף המרהיב הפתוח של הרי ירושלים, בבית המלון המדהים שאנחנו נמצאים בו, הדיור המוגן, בואו ותראו. לזרות בערים נשמע משהו תיירותי חלומי. זוהי בדיוק האווירה של מתחם פרוטי הבהר. קרבתו של פרוטי הבהר לירושלים וסמיכותו לכביש מספר 1 מהווים את אחד מיתרונותיו הרבים של הכפר. במרחק דקות תמצאו שפע של יקבים איכותיים, מסעדות גורמה, בתי קפה ומקומות בילוי. תושבי הכפר נהנים מרמת חיים גבוהה ואיכותית, שירות ויחס מקצועי ועדיף של צוות מיומן, לובי מרווח ומפואר, מסעדה, אולם ספורט, בריכת שחייה מקורה ומחוממת עם ספה, בית כנסת, חדרי חוגים, חדר כושר, ספרייה, אולם אירועים, מרכולית ועוד. שמירה 24/7, רשת ביטחון רפואית, ואגף סיעודי לקבלת מענה רפואי וסיעודי בעת הצורך. הרצאות, פעילויות ספורט וחוגים מגוונים, לצד טיולים בארץ ובסביבה. רוצים לקבל טבע בעוצמה? בואו ותראו. נוף מדהים, בית מלון שלקחת והפכת לפנינה. הגעתי לכאן ביום שישי בצהריים, איך שירדתי מהאוטו והסתכלתי סביבי, הבנתי שזה המקום שאני רוצה להקים בו את הדיור המוגן הבא שלנו. פרויקט מאוד מבוקש, יש רשימת המתנה של דיירים שרוצים להצטרף, הדיירים רוצים, אנחנו רוצים, והפרויקט טוב. זה מקום קסום, נבחר בקפידה, חוויית מגורים פה מאוד טובה, אנשים משכילים, מגיעים מכל הארץ, שבתות מלאות באורחים, ולעשות טוב לדיירים, זה מה שעושה את איכות החיים במקום הזה. המקום נותן הרגשה של שכונה גם קהילתית וגם פרטית, מכון כושר, הופעות. מומלץ להגיע בגיל צעיר כדי ליהנות מכל היתרונות שיש למקום, ויש הרבה. אני 10 שנים לבד, חורשת תיאטראות, מוזיאונים, הצגות, ואני יודעת שבמקום כזה, אם אני ארצה להיות לבד, אז יהיה מבחירה. יש לי פה חברה נהדרת, וטוב לנו ונחמד לנו ביחד. עברנו הנה לפני שנה, מצאנו כאן חברים טובים, תוכניות תרבותיות מעניינות, חוגים, ויש הרגשה של ביטחון, יש לנו מעטפת שעוזרת לנו. החלטנו לעבור לכאן תוך 24 שעות. נעים, שקט, עם פעילות אינסופית. גם אם אתה רוצה לצאת ב-6 בבוקר מהבית ולחזור ב-10 בלילה, יהיה לך מה לעשות. לחיות כאן זה ממש כמו גן עדן, אזור נהדר, הרי יהודה. היה לי קשה לעזוב את הרוב היהודי, אבל עשיתי הדבר הנכון. פרוטי הבהר הוא כפר דו-לשוני. יש כאן פעילויות שמותאמות לדוברי האנגלית. יש לנו מגוון דירות מ2 חדרים עד 4 חדרים, והמרחב שלנו מאפשר לדיירים לבחור בין הפרטיות לבין חיי הקהילה. אני לא יודע איך אתם עושים את הסלט בבית, אבל פה את הסלט עושים מהגינה, סוג של איכות חיים אחרת, מושלם.